אני לא מינימליסטית. האם הייתי שמחה להיות קצת יותר מינימליסטית? כן. יש לי הרבה דברים בבית, יש לי יותר מדי דברים בבית, ואני מנסה כל פעם לעשות דקלטרים, וכל פעם פשוט להפחית בכמות, גם בקנייה שלי וגם בדברים שכבר קיימים אצלי בבית, ואני לא מושלמת, אבל אני מנסה לעשות מה שאני יכולה כדי לגרום לבית שלי לא לראות תמיד כל כך חמוס, ולכן היום החלטתי לעשות מעשה, ואני הולכת לספר לכם על משהו כמו 15 דברים שאני כבר לא קונה. אז היי, אני ויקה, למקרה שאתם עדיין לא מכירים אותי, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ ותעשו לייק לסרטון אם אהבתם ותחלקו אותו עם כל האנשים שאתם מכירים ואוהבים ואתם מרגישים שיש להם יותר מדי קלאטר בחיים. אז אם אתם רוצים לדעת איזה דברים אני לא קונה יותר, תמשיכו לצפות. הדבר הראשון שהפסקתי לקנות זה כל מיני מגזינים, עיתונים, ירחונים, כל מיני דברים כאלה שהם מנייר. פעם כשהייתי קטנה הייתי מנויה לראש אחד, והייתי גם מנויה ל-National Geographic לאיזושהי תקופה של זמן, וזה פשוט מיותר, כי בעיניי אפשר לצרוך את רוב האינפורמציה שיש כרגע לעולם להציע פשוט באינטרנט, או מקסימום ללכת לספרייה, או לא יודעת, משהו בסגנון הזה. אני באמת לא חושבת ש... לא יודעת, מה קיילי ג'נר לבשה אתמול, אני לא אוכל לדעת אם אני לא אכנס לגוגל ואני ארשום מה קיילי ג'נר לבשה אתמול, ואני לא צריכה לחכות לאיזה עיתון שיבוא ויגיד לי את זה. אז כן, אני לא קונה את זה, ואין לי שום מנוי בסגנון. הדבר השני שהפסקתי לקנות זה קשים וחדאפ. עכשיו אני אשים כוכבית ליד החדאפ, אוקיי? לגבי הקשים, יש לי עדיין קשים שקניתי, אני אפילו לא יודעת מתי, אבל יש לי אותם עדיין בבית, הם קיימים. אני רוצה לסיים להשתמש בהם, ואני לא הולכת לקנות עוד קשיות, כי בעיניי זה מיותר. קניתי קשים כאלה, פשוט קשים ממתכת, קשים רב פעמים. אני אשים לכם קישור למטה אם תרצו לראות אותם. אבל כן, אני פשוט משתמשת בכאלה, יש לי 6 כאלה או 8 משהו כזה בבית, וזה נורא נוח, וזה לא מלכלך את הסביבה, וזה הרבה יותר טוב, וזה גם מגיע עם דבר כזה שפשוט אפשר, כזה כששוטפים, אז להכניס את זה בפנים, וזה פשוט מנקה, אם אתם שותים כל מיני סמודיז וכאלה, ונשארים כל הגרעינים האלה בפנים, אז אתם פשוט מנגבים את זה עם המברשת הזאת, וזה נורא קל ופשוט, ואני גם שמה את זה אחר כך במדיח. לגבי חדאפ זה חצי כוח, אני אגיד ככה. אני הרבה יותר טובה בלא לקנות יותר חדאפ, פשוט כוסות, את הכוסות החד פעמיות. אני זוכרת בבית הישן שלנו, גם לא היה לנו מדיח, וגם זה היה בשביל לסרט עכשיו, לעמוד ולשטוף כוסות, ואני מודה, אני פשוט השתמשתי בכוסות חד פעמיות. זה פשוט היה לי יותר נוח ויותר מהיר, והייתי שותה והייתי זורקת את זה לפח, אבל שוב, אם אנחנו בקטע של איכות הסביבה, ואני לא בן אדם שמחזיק את דגל הגנת הסביבה או משהו כזה, אבל אני משתדלת במה שאני יכולה בבית שלי, אני משתדלת לעשות מה שאני יכולה במה שנראה לי הגיוני בהאוסהולד שלי. אז שוב, יש לי עדיין כמה שרבולים של כוסות כאלה חד פעמיות שאני אשתמש בהם במהלך הזמן. אני לא מאמינה שאני אפסיק לקנות כוסות נייר, זה פשוט נוח וזה, בוא נגיד ככה, זה נייר לעומת פלסטיק. אבל שוב, אני כן אשתמש במה שנותר לי בבית, אם אני אקנה שוב, אני מאמינה שלא. ולגבי כל מה שקשור לחדאפ שהוא צלחות וסכום ודברים כאלה, אנחנו לרוב משתמשים בזה כשאנחנו פשוט עושים על האש ודברים כאלה, אנחנו לא בבית, אבל כשאנחנו בתוך הבית, אנחנו לא משתמשים בשום דבר שהוא חד פעמי. חזיות. כן, כן, חזיות. זה לא אומר שאין לי חזיות, יש לי חזיות. אבל אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה קניתי חזייה. יש לי, אני חושבת, 2 או 3 חזיות שהן סטרפלס, כולל זאתי שעליי עכשיו, שהיא בצבע לבן, צבע שחור וצבע גוף, והצבע גוף זה מה שעליי עכשיו, ויש לי עוד איזה 2-3 חזיות שהן גם בצבעים ניטרליים, לבן או צבע גוף או שחור, שהן בלי כל העצמות האלה או הברזלים האלה, הן כן מרופדות קצת, אבל כאילו זה פשוט יותר נוח לי, והכוונה שלי זה שאני לא קונה חזיות נגיד שהן
מפונפנות כאלה ועם תחרות ועניינים, אני כן חושבת שזה יפה, ואני כן חושבת שאם אני אראה בחנות ופתאום החזייה תסתכל עליו והיא תעשה לי, אז אולי אני אקנה אותה, אבל באמת אם את לחשוב על עכשיו, אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה קניתי חזייה, ויכול להיות שדווקא אני כן צריכה לקנות, כי יש לי כמה ממש מרופתות, אבל את האמת אני גם לא הולכת יותר מדי עם חזיות ביום יום, מה שאני עושה אני פשוט משתמשת, יש לי כל מיני גוזיות כאלה, כאלה כמו לספורט, או פשוט פשוטות כאלה שהן כזה, הכי פשוטות שיש, וזה מספיק לי, ואפילו כשאני יוצאת החוצה אין לי בעיה לשים אותם, אז אני לא קונה חזיות. דבר נוסף שאני לא קונה זה קונדישנר. עכשיו, אני פשוט הבנתי עם הזמן שזה מיותר בשבילי, כי מה שאני עושה, אני חופפת עם שמפו והכל, וברוב הפעמים אני פשוט משתמשת במסכה, אוקיי? אני משתמשת במסכות שצריך להשאיר כזה 15 דקות, ובזמן הזה שאני שמה את המסכה, אז אני מצחצחת שיניים, אני מתגלחת, אני מסבנת את הפנים, מסבנת את הגוף, אז אני לא מרגישה צורך להשתמש בקונדישנר, כאילו אם אני כבר משתמשת במשהו שאמור to condition את השיער שלי, אז אני מעדיפה שזה יהיה מסיכה, כי זה עובד יותר טוב וזה חודר עמוק יותר, וזה משאיר את השיער שלי ממש רך ונעים, אז אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה קניתי קונדישנר. קצב גילוח, אני באופן כללי, אם יש משהו שאתם צריכים לדעת עליי, אני שונאת להוציא שיער. אין לי כוח לזה, אני הכי אצלנית בעולם בנוגע להורדת שיער. כמובן שיש לי סכין גילוח ואני משתמשת בו, אבל קצב גילוח, אני ברוב המקרים, אני מצאתי אותו די מיותר. אני פשוט משתמשת או בסבון שאני כבר מסתבנת כזה, מסבנת את הגוף שלי, אז אני כבר שמה את אותו הסבון על הרגליים או משהו או בצ'כי. זה אף פעם לא הייתה לי בעיה עם זה, אני אף פעם לא קיבלתי איזה שהם נקודות אדומות או פיצעונים או דברים כאלה, זה הספיק לי, אפשר להשתמש בשמן קוקוס, אני יודעת שהרבה משתמשים, אז אני לא ממש מבינה את הצורך בקצב גילוח, אני באופן אישי, יכול להיות שאם אתם גברים ואתם מתגלחים, אז יכול להיות יש לזה איזשהו פקטור, אבל אני אישית אף פעם לא מצאתי איזשהו צורך לקנות קצב גילוח. יש לי אחד שהוא כבר נמצא אצלי, אני לא יודעת כמה זמן, ושוב, אני, I'm not preaching for it, כאילו, הוא פשוט שם. אז כן, קצב גילוח, לא קונה את זה. ארנקים גדולים. אני באמת לא מבינה למה נשים או גברים, אבל בעיקר נשים, פשוט משתמשות ארנקים כל כך גדולים. אני בעצמי חטאתי והיו לי כמה ארנקים שהם היו כאלה, והם גם כבדים, הם מסורבלים, אי אפשר למצוא בהם שום דבר. זה, אוקיי, זה הדבר הזה, זה הארנק שלי, קניתי את זה באלי אקספרס, אני די צריכה כבר לשדרג את זה כי הוא די ישן, אבל זה גם, אני מרגישה שגדול מדי בשבילי. היום כל הכרטיסים של חברי המועדון, אתם פשוט באים לקופה ואומרים את התעודת זהות שלכם או את השם שלכם או מה שהם צריכים. אתם לא צריכים בתכלס את הכרטיס הפיזי ברוב המקרים. אם אני אסתכל מה יש לי בארנק, אז זה פשוט ויזות, זה הכרטיס המגנטי של הקופת חולים, זה רישיון נהיגה וכל מיני, אני לא יודעת אפילו מה זה, נראה לי זה אפילו פג תוק, אפשר להעיף את זה, זה פשוט היה איזשהו גיפט קארד, אבל אין צורך בארנקים ענקים, אני לא מבינה את האנשים האלה שעדיין סוחבים את כל ה-28 כרטיסים של המועדון לקוחות, שבתכלס אתם לא צריכים את זה בכלל, וגם כשאתם כבר עומדים בקופה, עד שתמצאו את הכרטיס הזה, כבר עדיף לכם לתת את התעודת זהות שלכם כדי שימצאו אתכם, אז אני אישית, not about that life, אני לא רוצה לסחוב דבר כל כך כבד בתיק שלי, אז אני לא קונה ארנקים ענקים יותר. סלטים בקופסאות. אני לא קונה הביתה ברמה השבועית, כאילו כשאני עושה את הקניות. אני לא קונה את התחינות האלה שהן מוכנות. אני לא קונה חצילים כלואים, או איך שלא קוראים לזה, סלט קרוב סגול, מטבוחה. אני לא קונה את זה. עכשיו, שוב, אם אנחנו נוסעים לאיזשהו על האש או משהו כזה, ואני צריכה להביא ואין לי כוח להכין, אז ברור שאני אקנה. אבל אני לא קונה את זה ברמה השבועית של הקניות השבועיות שלי, כי אני לא רואה בזה צורך. מטבוחה, אני מכינה לבד. אם אני רוצה תחינה, אז יש לי תחינה גולמית שיכולה לעמוד שנה וחצי, ואני רק צריכה להוסיף מים ומלח, ואתם יודעים, כאילו כל אחד לפי הטעם שלו, ולימון. אז כן, אני לא רואה צורך באופן אישי
לבית שלי לקנות את הסלטים האלה, אבל אם אתם קונים אותם by all means, אל תרגישו רע עם עצמכם. עוד דבר שאני חושבת, לא קניתי 10 שנים, משהו כזה, זה קולבים. עכשיו, אני זוכרת שכשפשוט שיניתי, עשיתי את החדר ארונות שלי, אז נסעתי לכפר הגלעדי בתל אביב, וזה מקום שקונים שם דברים בצורה סיטונאית, זאת אומרת, B2B, בשביל עסקים. אז אני לא יודעת אם הם ימכרו את זה כבר לכם, אבל אני זוכרת, אני סיפרתי את זה באיזשהו סרטון שהיה איזה יום גשום כזה ולא הייתה להם הרבה עבודה ודברים כאלה, אז הם פשוט כזה זרמו איתי כי הייתי צריכה כמות, קניתי איזה 300 קולבים, ומאז אני לא קניתי קולבים, כי יש לי קולבים כאלה. אני יודעת שאפשר להשיג אותם גם באיקאה ודברים כאלה, אני די בטוחה שאפשר למצוא קולבים שמעץ בכל מיני חנויות, אבל עץ זה נוח, אוקיי? זה נוח וזה לא פלסטיק. בתכלס עכשיו, אחרי כמה זמן שזה לא יהיה, הייתי קונה קולבים שהם עוד יותר דקים מזה, כי אם אין לכם המון מקום בארון, אז זה לוקח מקום, זאת אומרת, כל בגד ייקח לכם סנטימטר או משהו כזה, אז בתכלס הייתי יכולה לקנות קולבים שהם מעץ שהם אפילו יותר דקים, אבל זה מה שיש לי, ועם זה ננצח, ואני, גם כשאני למשל נמצאת בחנות ויש כל מיני בגדים שאני קונה שמגיעים כזה עם הפלסטיק, לרוב זה בגדי ילדים וכאלה, אני פשוט לא לוקחת את זה איתי. יש לי כמה כאלה בארון של נעמי, כי פשוט הרוחב שלו משום מה לא רחב מספיק בשביל הקולבים האלה, אז יש לי כמה קולבים שהם מפלסטיק בארון שלה, אבל הם ממש ממש ישנים, ואני לא חושבת שהכנסתי הביתה בצורה יזומה קולבים מפלסטיק כבר די הרבה זמן. מיצים! אני לא מהאנשים האלה שקונים מיץ הביתה, אני קונה מיצים בצורה מאוד לא עקבית, ולעיתים מאוד מאוד נדירות. זה לא אומר שעכשיו אם תראו איזשהו בקבוק של מיץ בבית שלי אתם תגידו, שיקרת לנו, את קנית מיץ ואמרת בסרטון שאת לא קונה מיץ. אני לא, אתם יודעים, שחור או לבן, אני לפעמים קונה כל מיני דברים, אבל ככלל, כל מה שאני אומרת פה זה ככלל. כמו למשל ראש השנה, אני לא יודעת מתי הסרטון הזה אלה, אני מקווה לפני ראש השנה, אנחנו אמורים לעשות את הראש השנה אצלנו בבית, אנחנו נקנה מיץ, אבל זה יהיה בשביל אירוע, זה לא יהיה ביום יום, בקניות השבועיות שלי. תמיד הייתי בן אדם של מים, בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, הכנסנו גם קולה, הבית הקולה זירו בפחיות, אבל אני בקושי שותה את זה, קוסטה שותה את זה, אני קונה את זה בשבילו, כי הוא אוהב, זה הפינוק שלו ככה בערב אחרי שהוא חוזר מעבודה, אבל אני באמת, זה גם הגיע מההורים שלי, שאנחנו אף פעם לא היינו קונים מיצים הביתה, לא בגלל שכזה התקמצנו, פשוט לא שתינו מיצים בבית, זה לא היה חסר לנו, זה לא חסר לי עכשיו. כן, אם אני צריכה מיץ, אז אני פשוט אשחות אותו בעצמי. פעם היו לי כל כך הרבה תיקים, זאת אומרת, היה לי פשוט מדף שלם, אפילו שניים, והוא היה מלא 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 בתיקים. עכשיו, בדקלטר האחרון שעשיתי, שצילמתי אותו ולא ערכתי אותו, כי אין לי מושג איפה הפוטג' הזה ולא משנה, כנראה שזה כבר לא יעלה, אבל אני אהבתי אולי 80% מהתיקים שלי, אני שנייה אביא את התיק שאני משתמשת בו עכשיו. זה התיק שאני משתמשת בו עכשיו, ואני חושבת שלא החלפתי אותו. אני קניתי אותו כשלוי עוד ינק ממני, אני כבר לא מניקה, אבל הוא היה אולי בין חודשיים, שלוש, משהו כזה, עכשיו בין 9 חודשים, אז תבינו כבר כמה זמן. קניתי אותו בחנות שקוראים לתיק ותיק, זה לא ממומן, קניתי את זה בכספי, זה עלה לי כמה מאות שקלים, זה לא תיק זול, אבל הוא פשוט נוח לצרכים שלי, הוא גם מגיע ככה שאני יכולה לשים אותו כמו בקפק, ויש לו פה כיס שאני יכולה לשים בו דברים, ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד פה בצדדים, והוא ממש ממש נוח. יש לי עוד תיק ממש טוב שקניתי באלי אקספרס, שהוא ממש כמו תיק בית ספר, אבל ממש גדול כזה, שאני אפילו לוקחת אותו לטיסות ודברים כאלה, והוא ממש ממש אחלה, גם לקוסטה יש אחד כזה, ויש לי עוד כמה שהשארתי שהם כמו קלאצ'ים לאירוע ודברים כאלה. כאילו, רוב התיקים שלי שנשארו, הם פחות מצועצעים ופחות טרנדים, הם יותר על זמנים, הם תמיד יהיו באופנה, כי הם מאוד אלגנטים וקלאסיים, אז כן, אני באמת לא מרגישה צורך לקנות מיליון תיקים שעוד חודשיים בעונה הבאה כבר יהיו לא רלוונטיים, ותאמינו לי, זה עשה לי כל כך טוב שעשיתי את הדקלטר הזה, ואני מתכננת לעשות עוד אחד, כי אני מרגישה עדיין שיש לי יותר מיני דברים, כאילו יותר מיני בגדים וכאלה, אז כן, תיקים, לא קונה אותם בערימות יותר. תה בטיונים. אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה קניתי תה
שהוא מגיע בטיון. אני פשוט קונה תה בתבזורת. אני מרגישה, ותקנו אותי אם אני טועה, אבל נכון שיש את התה האמיתי שזה העלים, ואז למטה נשאר האבק של התה, של העלים, אז אני מרגישה שלוקחים את האבק, לוקחים אותו ושמים בתוך הטיונים, וזה מה שאנחנו שותים, את האבק של התה האמיתי. בגלל זה מה שאני עושה, אני קונה תה בתבזורת, כי ככה אני רואה את העלים, ואני רואה שהם נפתחים, ואני רואה שזה באמת עלה של תה, ולא איזושהי אבקה בוצית כזאת שנשארת. אז כן, אני לא קונה, לא קניתי תה בטיונים כבר המון המון זמן, יש לי ארל גריי, אני מסתכלת כי הכל נמצא שם, יש לי תה ירוק, יש לי כל מיני דברים כאלה, אבל הכל הכל בתבזורת. הדבר הבא שלא קניתי המון המון זמן זה סוכר לבן. כן, סוכר לבן זה לפעמים מאוד מאוד נוח וזול, במיוחד באפייה ודברים כאלה, אבל אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה קניתי סוכר, אלא אם כן אני יודעת שאני צריכה להכין איזשהו משהו כזה ואני חייבת סוכר לבן, אבל שוב, ככלל אני לא קונה אותו, אני קונה סוכר כנים, אני חושבת שקוראים לזה ככה. יש כל מיני תחליפי סוכר שהם ממש אחלה, הם גם מאוד נגישים, זה כבר לא משהו שאפשר להשיג רק בחנויות טבע, זה ממש התותם, כאילו אתם לא תרגישו בהבדל, אני מעדיפה את זה מאשר סוכר לבן שהוציאו ממנו את הנשמה וצבו אותו ללבן. לאג ג'ל! כן, כן, אני חושבת שזה יותר שירות שאני לא משתמשת ביותר מאשר משהו שאני קונה. אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה הלכתי למישהי שתעשה לי לאג ג'ל. אני עושה את זה בבית ואני גם נהנית מהפרוסס, כי לפעמים כשילדים ישנים אני פשוט כזה בחדר, שמה לי סדרה, וזה פשוט תרפיה, כי גם ככה בערב, כאילו שאני סתם יושבת ובוהה בטלוויזיה, אז לפחות אני אעשה משהו פרודוקטיבי. וכן, זה כיף לי, זה תרפיה, אני מאוד אוהבת לעשות את זה. יש לי כמה סרטונים שעשיתי, שאיך אני עושה לאג ג'ל, וכל מיני מוצרים שקניתי על לאג ג'ל, אני אעשה לכם את כל הקישורים למטה, אבל כן, לאג ג'ל, לא משתמשת בשירות הזה יותר. ואם אנחנו ככה ממשיכים בקטע של השירותים שאני לא משתמשת בהם יותר, אז שעבה, גבות, זה משהו שאני עושה לבד בבית. גבות אף פעם לא הייתי הולכת יותר מדי לעשות אצל קוסמטיקאית, מדי פעם ככה הייתי הולכת, אבל אני, וואו, שנים, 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 שנים שכבר לא הלכתי, אני עושה אותם לבד. ושעבה, אני כן זוכרת שהייתה תקופה ש כל איזה חודש או משהו כזה הייתי הולכת למישהי שתמרח לי שעבה ותוציא לי את השיער, זה היה לוקח 7 דקות והייתי משלמת לים בכסף. נכון, זה מאוד מאוד נוח, אבל זה גם מאוד יקר ואפשר לעשות את זה בבית, ואני עושה את זה בבית, אז לא השתמשתי בשירות הזה כבר די הרבה זמן. מגבונים להסרת איפור. אני אישית מאוד מאוד אוהבת להשתמש בשמנים או בבלמים שפשוט ממיסים את האיפור. לרוב גם בזה אני לא משתמשת, כי ביום יום שלי אני לא מתאפרת כזה יותר מדי כדי להצדיק את השימוש בצעד הזה. אבל כן, לפעמים אני משתמשת בזה כשאני ככה full face of makeup ולא בא לי להתחיל ישר עם המים. אני ממוססת את האיפור וזה נורא כיף וזה גם wasteful להשתמש במגוונים האלה. הם גם מושכים כזה בפנים שלכם ויוצרים יותר רקמתים, אז אני פשוט מעדיפה להשתמש בשמנים ובסבון ובמים ולפעמים גם במגבת הקסם אני משתמשת כשאני ממש עצלנית. אבל כן, מגוונים להסרת איפור אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה קניתי. אז זה הכל חברים, אני מאוד אשמח לדעת אם תרצו לראות משהו הפוך, סרטון הפוך, סרטון שבו אני מראה לכם מה אני כן ממשיכה לקנות, ויש הרבה דברים כאלה, אז תרשמו לי למטה בתגובות, אני מאוד אשמח לדעת אם זה מעניין אתכם, וכמובן, אם יש לכם דברים שאתם לא משתמשים בהם יותר, תרשמו לי למטה בתגובות, אולי זה ייתן לי השראה, ואולי זה ייתן לאנשים אחרים, נגמר להעביר באמצע משפט, השראה, כדי שאולי גם הם יפסיקו להשתמש או לרכוש, או כן, כל מה שקשור לזה. Anyways, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אני אוהבת אותך מאוד, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!